נבהר מדוע בסליחות אנחנו שרים ולא בוכים על החטאים שעשינו. לכאורה בן אדם שחטא צריך לבוא לפני בורא עולם ולבכות על החטאים, לא לשיר ולשמוח. ביארו חכמינו זיכרונם לברכה על פי משל. משל למלך שהיה לו בן יחיד. הבן הזה יום אחד חלה במחלת נפש מאוד קשה. מחלה שלא היה לה תרופה. הביאו רופאים מכל קצווי תבל, הכי מומחים שיכולים להיות, אף אחד לא מצא תרופה לבן המלך. עד שיום אחד הגיע הרופא, מומחה מאוד, הוא אמר למלך, אתה רוצה שאני ארפא את הבן שלך? תביא לי אותו לאשפוז בכפר נופש מיוחד, ושם אני ארפא אותו. המלך אמר בשמחה, אבל העיקר תרפא לי אותו. הבן ארז מזוודה ונסע עם הרופא לכפר הנופש. בחודש, חודשיים, באמת הבן מתחיל להבריא. כל חודש המלך שולח לרופא צ'ק, $50,000, תחזוקה של הבן. עוד חודש עובר, עוד צ'ק. ובינתיים הבן כבר מבריא. עברו 3 חודשים, והבן כבר מרגיש שהוא בריא. אבל לצערנו הרב מישהו אחר נהיה חולה, וזה הרופא. הרופא נהיה חולה כסף. הוא התרגש שכל חודש מופקד לו לחשבון $50,000. יש לו פה תרנגולת שמטילה ביצי זהב. למה שהוא יעצור את זה? לכן הוא חשב בליבו, אני אשאיר את הילד פה עוד תקופה ארוכה, וככה אני ארוויח מהסיפור. אבל הבן סובל, רוצה לחזור הביתה לאבא שלו. הוא כלוא, אין לו מה לעשות. אמר הבן, אני ארשום מכתב וישלח אותו לאבא. כתב מכתב לאבא שלו שהוא רוצה לחזור הביתה. והביא לרופא שישלח את זה בדואר לאבא שלו. אחרי שהלך הילד, פתח הרופא את המכתב, הוא רואה שהילד רוצה לחזור הביתה, הוא נלחץ. לקח את המכתב, קרא אותו, השליך לבא. הבן מחכה, אחרי שבועיים שהוא רואה שאין תגובה, מביא עוד מכתב לרופא. אולי לא נשלח הקודם, תשלח את זה. הרופא רואה, קורא, הבן הבין שיש פה משהו. אמר, אני חייב לעשות משהו, לעבוד על הרופא. מה עשה? לקח דף נייר והתחיל קשקש. קשקושים של ילד ב2-3. בין הקשקושים הכניס מילים. אבא, אני כלוא פה, תשחרר אותי. והביא את זה לרופא. הרופא הסתכל, אמר, זה טוב לשלוח. ככה אבא יחשוב שהבן שלו במצב קשה. לקח את שלח את זה המלך פותח את המכתב, רואה קשקושים, הוא אומר, מה קורה לבן שלי? לא יכול להיות שהוא כתב כזה דבר. הוא מתבונן טוב טוב, והנה הוא רואה, אבא, אני כלוא פה, תשחרר אותי. מיד לקח את החיילים, הלך ואסר את הרופא ושחרר. זה המשל. הנמשל הוא הנשמה הקדושה שלנו, שנמצא בתוך גופנו, באה לעולם בשביל לתקן. אבל מה הבעיה? שהיצר הרע בא לוקח, קולה אותה, מכניס אותה לדאבות, מכניס אותה לשטויות, כל מיני בילויים. אבל הנשמה רוצה לחזור לבורא עולם. כל פעם שהנשמה באה לקרוא לבורא עולם, מגיע היצר הרע וחוסם את התפילות. מה אנחנו עושים? כמו אותו בן מלך. באים, שרים לפני בורא עולם. אומר היצר הרע, שישירו. לא אכפת לי שישירו, למה לא? דווקא זה יחמיר את המצב. עם כל החטאים שלהם שרים. אבל מה אנחנו עושים? בתוך השירים אנחנו מכניסים בורא עולם. אדון הסליחות, חטאנו לפניך, רחם עלינו. שנזכה לבשורות טובות.